תתעורר, יאללה כבר תתעורר, יש מסגרות אז רק אל תאחר. בית ספר עם כל הילדים פרטני זה מדהים, אמירים עלומים בימים. אדוני כל שני רביעי, אוכלים מתפנקים בהרבה שיעורים. כל שנייה יש בידוד, זמן לנוח עבודה, הילדים הם מזמן כבר אחים. אני שינשין בים, את זה כולם יודעים, שחור ירוק בדם, שבט ים מטורפים, במרכז קליטה, מסגרות אין זמן לנשום, אז לא שטויות ובלגן, שנת שירות